שלום כולם, כאן בועז פיילר, ג'ורג'יה שפה לידי, ואני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין הראשון לשמיני בספטמבר 2019. אז קודם כל היה לנו אירוע שבוע שעבר של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית בישראל, שאני הנציג הישראלי של הארגון בארץ, ומגי אדם, אסטרולוגית מאוד ותיקה, ומיכאל אופק, אסטרולוג מאוד ותיק ומורה שלי. הגיעו להרצות, גם אני הרציתי. היה מפגש של מעל 55 אנשים, ולבד מההרצאות שהיו מעניינות, ותודה לשני האסטרולוגים האלה שהגיעו ותרמו מהזמן שלהם בחינם, היה ממש כיף לדבר עם אנשים את אותה שפה, לפגוש את כולם, להרגיש את השבט. אז תודה לכל מי שהגיע, לכל מי שהגיע, בשם ג'ורג'יה ובשם כולנו, ובשם הכוכבים. ויהיה עוד מפגשים בנובמבר, ואם לא אחר מהמורה שלי, מוריס פרננדז, הנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, שמגיע לארץ גם לסדרת הרצאות בנובמבר. בכלל, הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית מציע לאנשים בישראל ובעולם אפשרויות מצוינות להתחבר לקהילה תוססת בינלאומית ומאוד מאוד חיה ונושמת אסטרולוגיה. מודרנית, עתיקה, על כל גווניה, על כל טעמיה, בעיקר עמוקה, מדויקת, משנת חיים. שרוצה או רוצים להתחבר לארגון הזה, הוא לא רק לאסטרולוגיה מקצועיים, אלא למי שאוהב אסטרולוגיה יותר מקצועית ויותר עמוקה. כמובן, מוזמנים ליצור איתי קשר, או להיכנס לדף של הקבוצה, לראות עוד פרטים, להיכנס לאתר של opastrology.org, ושם ב-membership באמת רואים את כל ההטבות של החברות. איך הרגיש לכם השבוע האחרון? היה עדיין שוחק. אבל אני חושב שכבר חלק מאיתנו מתחילים להרגיש רגיעה. והרגיעה הזאת תמשיך. כלומר, יש לנו שתי השפעות בשמיים. מצד אחד, החום עוד לא עבר. שלא נטעה. החום עוד לא עבר, הוא רק התמתן. מצד שני, אנחנו עייפים. יש ליתרגיה ורצון בפסיביות, במנוחה, בשינה, שנמצא אי שם. באוויר, ויכול ליצור מצבים שאנחנו לא רוצים להתמודד עם דברים, רוצים לשכוח, רוצים לברוח, רוצים להיכנס לבועה הקטנה שלנו, נכון ג'ורג'יה? כן? לראות טלוויזיה או להיעלם, לא לחשוב כל כך הרבה. כי אנחנו שרוקים, כי אנחנו עייפים. ועוד השפעה אחרת שנמצאת בשמיים מאוד חזק השבוע, זה משולש אדמה יפהפה בין שבתאי, לאורון, הרי הוא אורנוס, סליחה, כן, אורון, ומרקורי, ואז גם הירח, יום אחרי. אז באמת שבוע שדווקא יכול להכניס לא מעט יציבות, לא מעט רגיעה, יכול לקבע את הדברים שהשתנו לתוך היום-יום, יכול להביא להתחדשויות שבעצם יוסיפו לשלד שלנו, למרקם המאוד בסיסי שלנו, והפכו להיות חלק מהשיטה שלנו. זה זמן טוב להסכמים, זה זמן טוב בעבודה, זה זמן טוב לקדם פרויקטים שהם חשובים לנו, הן מבחינה אישית והן מבחינה אסטרטגית או קרייריסטית. אכלתי אבוקדו עם מלא בצל קודם, יש לכם מזל שאתם לא מריחים. ג'ורג'יה, אני ממש מצטער, ממש מצטער. תארי לך שאת היית לקוחה שלי ועכשיו היית יושבת איתי פה באבחון. את היית מתה, מי היה יכול בכלל לחשוב על מה שאני מדבר עם כל הריח של הבצל הזה? אני תמיד כשאני מריח מבצל, נזכר בסבי, זכרו לברכה. אני יודע שזה עינוי שאתם לא רואים את ג'ורג'יה. יש פה זנב. בבקשה. ג'ורג'יה. הקיצר. אז יש רגיעה, והשבוע הוא טוב, מהרבה בחינות. ג'ורג'ה, את יושבת לי על המצלמה, שסתם נדמה לי כאילו נהיה עקום. לא יפה ככה להזיז את המצלמה. קיצר, אני אמרתי כבר בשבוע שעבר,
אנחנו עייפים, אנחנו שחוקים, אבל מי שמתאמץ עכשיו יאכל לחם בשבת. והשבת מגיעה, החגים בפתח, חברים. החגים אוטוטו פה, זה השבוע האחרון של המירוץ. מה שאנחנו עושים עכשיו, זהו, זה מה שהספקנו בחודש הקרוב. אלא אם אתם עובדים בחגים, כמובן. אבל גם מבחינה אסטרולוגית, יש לנו הזדמנות השבוע לקדם דברים, לעשות הסכמים, לעשות מהלכים נכונים. אני הייתי אומר, תנצלו את הזמן הזה. תנצלו את הזמן הזה להתקדמויות בפרויקטים שחשובים לכם כרגע בחיים. לשים איזשהו סימניה, לשים איזשהו תביעת רגל, איזושהי תחנה בדרך לפני שהחגים נכנסים. וזו השפעה שהיא מאוד מקרקעת. היא מאוד פרקטית. דברים נופלים למקום השבוע. דברים שהיו תלויים הופכים יכולים להפוך מהר מאוד ללא רלוונטיים, ואז אנחנו משאירים אותם מאחור, ודברים אחרים מתקבעים במקום, ונופלים למקום, מסתדרים במקום, איך שתרצו לקרוא לזה. טוב, שבת הזאת, הראשון לחודש, אני כבר אמרתי בווידאו קודם, צריך לשמור דיסקרטיות וטקט, שאם אתם יכולים לדבר מהר מדי, בלי חושבים על מה אתם אומרים לפני שזה יוצא משפתיים שלכם, אני מדבר שלכם, אבל אני גם כרגע לא חושב מה יוצא משפתיים שלי. אז זה יכול לעשות הצטערויות רבות לאחר מכן, כמו שאני כבר מצטער רב מאוד על המבטא המטופש הזה שאני עשיתי. אבל זה מתאים לבצל. מאוד מתאים לבצל. אז ביום שבת, לשים לב, לא להגיד, לעשות, לבקש, לרצות יותר מדי. להיות עדינים עם התקשורת שלנו, לחפש את התמיכה שלנו דווקא בפנים. זה יום מצוין מהבחינה הזאת, וזה יום טוב ללמידה, לשאיבה של ידע. עוד פעם, תנסו לזרום עם הדברים, לא להתעקש על דברים שיהיו כפי שאנחנו ראינו אותם. בראש שלנו בעצם יש T-square בין מרקורי לירח ליופיטר ביום הזה, למי שמבין ומבינה. בשני לחודש, יום ראשון, יום אנרגטי, בוקר אנרגטי, תנועה מאוד מהירה. בסך הכל אפשר להספיק מלא בבוקר הזה, תנצלו אותו. הערב טיפה יותר, בערב דווקא תנוחו, יום ראשון בערב. יום שני, השלישי לחודש, יום שיכול להיות קצת מבולבל, קצת לא מסתדר כזה, מכירים את הימים האלה שלא מסתדרים? דווקא אחרי הצהריים יכול להיות יותר נעים. אני מציע לבלות אותו בחברה של אנשים, בעשייה של משהו כיף, יום שני אחר הצהריים. קצת לצאת מהאור של העבודה. אתם יכולים להגיד, נו, איזה מין אסטרולוג זה בטח, אם נצא לעשות משהו כיף עם עוד חברים, אז איך לא נהנה ביום שני אחר הצהריים? די נבואה שמגשימה את עצמה. אבל וואלה, שיהיה לכם רק נבואות כאלה שיגשימו את עצמן, אמן ואמן. יום שלישי, הרביעי לחודש. תראו, קודם כל, הבוקר של יום רביעי, סליחה, הבוקר של הרביעי לחודש, יום שלישי, הוא מצוין. בוקר כיפי כזה. בוקר שהוא טוב לסיפוק, טוב לתקשורת, טוב לכסף, טוב לאהבה. הערב יכול להרגיש טיפה יותר בודד, השפיטה יותר קרה, ובכלל, מאחר הצהריים זה הופך להיות יותר רגיש, יום שלישי אחר הצהריים לכלפי הערב. יום רביעי, החמישי לחודש, דווקא יום מדליק, מכל מיני בחינות, קצת רגיש, מאוד, הייתי אומרת, יום תמים כזה, יום שאנחנו יכולים פשוט להיות יותר פשוטים. אבל דווקא הלילה, בלילה להיזהר מאובססיביות, להיזהר מלרצות דברים בצורה קיצונית מדי, מלא לדעת גבולות, גם רגשיים, מתנודות בכלל במצבי רוח בלילה של יום רביעי, החמישי לחודש. זה טוב אבל דווקא ליחסים אינטימיים וסקס. בשישי לחודש, זה יוצא יום חמישי, כולנו הופכים להיות יותר מאורגנים לשבועות הקרובים. אמרנו, דברים נופלים במקום,
חמישי, שישי, הזמן הזה מגיע. בוא נגיד חמישי, שישי, שבת. פתאום נכנסת איזושהי רגיעה. אנחנו יש לנו גם את ראש השנה שנופל על יום ראשון, אז בכלל אנחנו נרגיש את זה, וואו, וואו, וואו. אבל מבחינה אסטרולוגית, מרקורי, שאחראי על התנועה שלנו קדימה, התזוזה שלנו במרחב, המחשבות שלנו, התקשורת שלנו, נכנס למזל בתולה, זה מזל שהוא שולט בו, זה מזל שהוא מרגיש בו בנוח, הוא מאוד מסודר, הוא מאוד מאורגן, הכל במקום. סוג של, אנחנו מוכנים, אנחנו הגענו לישורת, אנחנו עשינו את זה, אנחנו כבר בקו הסיום. תראו את החיוך הפמטם שעולה לי על הפנים. אני לא אגיד כמו של מה, אבל המבינה והמבין מבינים. אבל יש חיוך מטומטם על הפנים שלא יורד. אז אנחנו גם מגיעים לישורת האחרונה, אנחנו מגיעים לחופש הגדול באיזשהו מקום. אחרי שהילדים הפסיקו את החופש הגדול, אבל הנה, למה? הם לא היו בבית מזמן, שיבואו. עוד דבר נפלא שקורה ביום הזה, שבתאי, שהיה בתזוזה אחורית, סוף כל סוף עוצר ומתחיל לנוע קדימה. זה שוב קשור לסדר, לארגון, לחוקיות מסוימת. שחוזרת לתוך החיים שלנו, לאיזושהי סוג של התקדמות היררכית או ליניארית שפועלת בצורה יותר מיטבית עכשיו. מה שכן, אחר מאחר הצהריים, להיזהר מעצבים, להיזהר מאגרסיות, גם בערב, ולהיזהר מקונפליקטים שצצים במיוחד בבית ובמשפחה, ובכלל, גם אם אנחנו מקבלים איזושהי שטיפה ממישהו, לעצור את זה שם. יום שישי או שביעי לחודש, אותו משולש, אדמה גדול בשמיים, בין מרקורי כוכב התקשורת לאורנוס, התקשורת הגבוהה, התקדמות קדימה, החזון שלנו, ושבתאי, השלד של החיים שלנו, המציאות כפי שהיא. הם פועלים במשותף כדי בעצם להביא איזושהי התקדמות קדימה, אישית שלנו וסביבתית באופן כללי לתוך החיים שלנו, לתוך השלד הזה, לתוך היומיום שלנו, לתוך הסדר והחוקיות שלפיה אנחנו חיים. הסוף שבוע הזה הוא מצוין שדברים ייסגרו בעבודה, אני יודע שזה סוף שבוע, אני יודע שזה תחילת ראש השנה, אבל הרבה דברים יכולים להיסגר לקראת סוף השבוע הזה. מצוין לחתימות של הסכמים, מצוין להחלטות באופן כללי שקשורות לעסקים ולפרויקטים. זמן לסגור עניינים. או לפחות להגיע איתם לאיזושהי רמה של הבנה של מה הצעד הבא. שבת, השמיני לחודש, הירח מצטרף אל המשולש הגדול הזה. אחר צהריים מאוד מאוד נעים, שבת אחר צהריים. הלילה המאוחר יותר, לשים לב מערכות יחסים בין אישיות, זוגיות, יכול להיות קצת התלקחות שם. אנחנו הולכים לקראת ירח חדש שיגיע בתשיעי לחודש. הירח מאוד קרוב לכדור הארץ עכשיו, בעצם נמצא על ראש הדרקון בסוף השבוע הבא, בסוף התחזית. וזה זמן שהמצבי רוח שלנו מתגברים באופן כללי. יש לנו גם הרבה אינטואיציה שאנחנו צריכים להקשיב לה, להזין לה. אז זהו, אני רוצה להודות לכם על התגובות, להודות לכם שאתם מאזינים ושומעים את זה, שאתם משתפים את זה, שאתם עושים לזה לייק, זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. כמובן, קבוצת מתקדמים, צריכה עוד שני תלמידים, שרוצה להתחיל ממש בקרוב, ב-14 בספטמבר, מי שמעוניין או מעוניינת להצטרף לקבוצת מתקדמים, אתם צריכים ידע קודם באסטרולוגיה, מוזמן או מוזמנת להצטרף וליצור איתי קשר בפרטי כמובן, וגם לקבוצת מתחילים גם פרונטלית וגם וובינארית. פנו אליי 3 אנשים בימים האחרונים, אני רק חזרתי מחול, אני הייתי עדיין מה שנקרא של שוקט, לא רשמתי את הפרטים ועכשיו אני לא זוכר כל כך מי אלה היו, אנא צרו איתי קשר שוב שנוכל לפתוח את הקבוצה יותר מהר. וזהו, שיהיה לנו שבוע מצוין, שם ג'ורג'יה בשמי ובשם העולם. Literally.